כן? יאללה, שנייה. לא צריך. עזוב, מה? תוריד את המצלמה, נו. אני רוצה לשמוע את זה, אם אני מוציא אותה זה צירה. לא ליוטיוב משהו, נו, משהו טוב. לא ליוטיוב, נראה לך? אחרי שאני צולמת את זה, אני משמידה את זה. ליוטיוב הוא אומר לי עוד עם הקול שלי ברקע. למה? תשמעי, אנחנו יכולים לעלות פה קטעים. למה לא רציתי, לא רציתי את כל התמונות מהקודמים. זה דפוק. You're wasting your time with this shit. Breakdance אתה עושה איתו, אמרתי לך. מה, אתה רוצה סיכוי טוב? הפעם אולי, אם תנהל את ה... צריך לגלגל אותה. נו, תזז. תקשיב, רועי, הוא מקרב אותו יותר לחור. נכון, הדובי הזה הוורוד? אז יש אותו בוורוד, תסתכל שם. איפה? איפה שהשורה הזה, יש את אותו דובי הזה באדום, יש בוורוד. נו, זה מה שאמרתי. אני לא מאמין. אבל זה לא יתפס בחיים, ואם כן, אז הוא שלי. מה תעשי איתו? תשמעי אותו בלילה? לא, אבל יש לי את האבא, אז שיהיה גם את האמא. מה, בוורוד? כן. יאללה, שפה למורה, תפוס את זה כבר בחדינה. עכשיו רק צריך לנער את הקרונה. את רואה, עכשיו זה רק לנער אותה. לא באמת, רועי, לא באמת, לא. די. חלס. עכשיו צריך רק לשגע אותה, וזה המטרה. את ראית איך הזזת אותה משם לשם? ברייק-דנס. ראית? אני אוהב שהוא עושה ככה, ואז הוא מנחית אותה. טוב, אני פורט גם ככה את הכסף. אני מרוחק כבר הכסף? תור לי 2 אחרונים. הכל בשביל. וואלה. אמרתי לך מסום. איזה מכוער, אני אפילו לא יודע מה יש לו. זה לשון. רגע, אפשר להוציא את זה החוצה? מה אתה מפריק את הדיבר עכשיו? זה שיניים. זה לשון, את לא רואה שזה לשון? תראה. אתה מכוער. זה אמא שלך שאתה מכוער. רגע, בוא נראה.